אני בטוח שהרעש הזה עשה לסינוק ולזנוביס משהו, חבר'ה. בסופו של דבר יש בערך 200 איש שצופים בהם עכשיו. 200 איש זה הרבה. אם 200 איש היו צופים בי במשהו, שאני עושה משהו, זה היה מלחיץ אותי. בכל מקרה, 2-1 לסינו, כמו שאתם יודעים. אנחנו כאן באנטיגה שיפיארד, הצבעים מחליפים צדדים כל הזמן, זה לא ברור. בכל מקרה, כאן אנחנו רואים את זנוביס, שהפסיד את המשחק האחרון. ובצד השני של המפה אנחנו רואים את סינוק הזרק שמוביל כרגע 2-1, ונראה מה יהיה. אנטיגה שיפיארד, מפה ענקית, קרוס פוזישנס, כמובן רק קרוס פוזישנס, נראה מה קורה פה. סינוק מקבל איזושהי הודעה פרטית כנראה מסקטור X, לא ברור בכלל. סינוק גו ביזי, אם לא ברור. כן, אז כפי שאמרנו, מפה שאנחנו כבר די מכירים היום, פרוטוס נגד זרג, אנחנו כנראה נראה את זנוביס הולך על הפסט אקספנשן, וסינוק, כפי שראינו אותו, משחק בטוח, ילך על הספוניק פול דבר ראשון. כן, כן. השאלה היא, האם יהיה בסיס שלישי? מתי הוא יהיה? ומה האסטרטגיה שהפרוטוס יבחר בשביל להציב לחץ? זנוביס הצליח מאוד יפה עם הזלוטים, מאוד יפה עם הזלוטים המוקדמים בשקורס, ונראה אם הוא יבחר... זאת מפה ארוכה יותר, וזה קרוס... אני לא בטוח אם זה יהיה רלוונטי עכשיו, יכול להיות עדיין עם איזשהו פיילון קדמי בשלב טיפה יותר מאוחר. נראה איך זה נוביס יחשוב הפעם. הוא בינתיים רואה את הגז עולה, אין לנו פול עדיין, יהיה לנו ב-14 כמובן. מצידו של זנוביס אנחנו רואים עוד פעם הכנה לפורג' אקספנד, הכל סטנדרטי, הפול עולה בדיוק ב-14, עובדים עוברים לגז, הכל סטנדרטי, יהיה לנו ספידלינגס בקרוב, וזה יעזור לסינוק להשתלט על המפה, לראות מה קורה. רגבה שואל איפה הכסף שלו על מקום רביעי. שוטף פלוס 60, רגבה. אל תדאג רגבה, ייקח קצת זמן אבל זה יגיע. אתה תקנה לי תה בכסף הזה. האמת שזנוביס צייר עכשיו פנטגרם באקספנשן. אף אחד לא שם לב, אבל הוא צייר פנטגרם. אני אפתח את הריפלי אחרי המשחק בשביל לאשר. וכן, הנה הנקסוס עולה, הפורג' אחריה, הקנון בקרוב, האקספנשן של סינוק גם אמורה לעלות בקרוב. הוא יושב על די הרבה מינרלים, הוא מוציא את הקווין, הוא לא בונה קווין. לא היה לו קצת מינרלים, בסדר. הוא גם ב... הנה הקווין מתחילה קצת סופליי בלוק, לא נורא, הנה עם אקסטרקטור טריק הוא בסדר. הפיילון הולך לחסום את הבסיס השני של סינוק. סינוק, אבל עדיין בסדר, ירוק המלינגים, אולי ישלח ויבנה את האקספנשן של השלישי. כן, הוא עושה את זה? לא. זה אקספנשן? לא, הוא הלך ושינה את דעתו ברגע האחרון. אולי הוא הולך על הגולד. זה האנטי נינג'ה אקספנשן. אנטי נינג'ה אקספנשן. מובים של סינוק, יש להם שמות יפים. סינוק ילך על הגולד? לא. לא. אין מצב. זה רק פליילינג וספרים כאלה. כן, הנה סינוק עכשיו הולך על האקספנשן ב-21, די סטנדרטי כשאתה לא הולך על פסט אקספנשן ב-15. נראה בסדר, זנוביס עם סימסיט יפה מאוד פה. המינרל קצת חשוף, הקנון מגן על כולו, הוא יהיה בסדר גמור. הפורג' מקדימה, גייטווי בדרך, שני גזים בדרך, שני גזים די מוקדמים, די מוקדמים. לפעמים אנחנו רואים גז אחד בסיטואציה הזאת, זה עדיין לא אומר יותר מדי. אולי פשוט באמת רוצה להגיע מהר לסכומי גז המינימליים שהוא צריך כדי לזרום. ונראה, הספיד ללינגים נגמר, מה שאומר מפ קונטרול לסינוק. ושוב, נכנסים למידגיים ששני השחקנים יציבים. כן, המידגיים מתחיל רשמית ברגע זה, אחרי שכל הסקאוטינג פרובס, דרונס חוסלו להם, היריב יכול לעבוד על הטכנולוגיה שלו בשמחה, בטוב לב. וסינוק, אני מחכה לבסיס השלישי שלך, סינוק, אתה מפחיד אותי, אתה מטריד אותי, האם יהיה לנו איזשהו טו בייס אולין, זה יכול להיות ממש ממש מגניב, אבל בינתיים לא, סינוק עובד על הכלכלה שלו, יפה מאוד, מספר יותר אופטימלי של עובדים כבר על הבסיס הזה, ומיד יעביר את המספר הנכון לבסיס הנוסף שלו. זנוביס מתחיל לחקור פלוס פול אחד התקפה לזלוטים וליחידות קרקעיות, והזר נזרעו את זה, חשוב לציין. כן, זה שדרוג חשוב מאוד לדעת שהוא בא, הוא מאוד מאוד קריטי, כי זה גורם לזלוטים להרוג לינגים בשני מכות במקום שלוש, וזה כמובן מאוד מאוד חשוב בשלבים המוקדמים של המשחק. סינוק הולך על בסיס שלישי, בונה דרונים מאחורי זה, מריץ לינגים בכל מקום כדי לחפש איזשהו פיילון כמובן, יש לו גם אחד בזל נגה, אבל זלוט אחד של זנוביס מתקדם באמצע הפאי, הרוג פה את הלינג הזה בלי בעיה כמובן,
וכנראה ילך לבדוק אם יש בסיס שלישי. קצת סקאוטינג של זנוביס בהחלט יפה מאוד. השאלה היא האם סינוק ייפול לזה, יבנה קצת יותר מדי זרגלינגס או יתעלם. בינתיים הוא בונה שניים בלבד, מספר מינימלי, אבל כן עולה עוד ועוד בכמות האקסטרקטורים שלו. עדיין לא יציב בני טכנולוגיה, וזה בהחלט מעניין לראות מתי זה יקרה. אז זה לא תיכנס לכאן ולא יראה יותר מדי, המלכה והזרגלינגס יטפלו בו. סינוק יפה מאוד מונע את הסקאוטינג הזה עם שני לינגים, עם מייקרו, יפה מאוד. מאבד רק לינג אחד לזלות הזה? יפה. וואו. אז זה לא סיים את חייו עם שלוש קילס, לא רע בכלל, אבל... פיילון פה מקדימה של זנוביס. שימו לב, המחשבה של זנוביס כאן הייתה מדהימה, הזלות נשלח קדימה, הקריב את חייו, אבל הפרוב הוא היה הכלי האמיתי שזנוביס רוצה להשתמש בו, הוא הציב את הפיילון, והוא יאפשר לזנוביס להציב קצת לחץ. אנחנו רואים גם כן שיש לנו גייטווייז ורובוטיקס פסיליטי נבנים, זנוביס עובד עכשיו על ארבעה אקסטרקטורים בו זמנית. ארבע גייטווייז ורובו. המון יחידות יכולות לתת מזה לשני בסיסים. בשביל טיימינג אתה בדרך כלל צריך עוד איזה גייטווי. נראה אם זה קורה, כנראה שזה לא יקרה אם זה לא קרה בזמן הקרוב. זנוביס עושה פה וורפין לשלושה זלוטים, לסינוק אין כמעט לינגים על המפה. הוא לא רואה את זה, כמו שאמרת, באמת המוב הזה עם הזלוט האחד קנה לו את זה. וזה יפה מאוד. הוא יכול להרוג פה את הקווין מהר מאוד, מקיף אותה יפה מאוד. מייקו עם הזלוט השלישי כדי להקיף מהצד, הולך ישר על ההצ'רי הזאת, וזה רגע קריטי. אם ההצ'רי הזאת נופלת, זנוביס ייכנס ליתרון רציני בשלב הזה של המשחק. אם הוא ירוג גם כמה עובדים עם הזלות האחרון, זה בכלל יהיה מצוין. 36 זרגלינגס הולכים להסתיים כל רגע, האם הם מתחיל בזמן? דו, זה יהיה צמוד, הוא נלחם בלינגים, סינוק מושך זמן, אני חושב שזנוביס צריך להתאבד על זה. הנה, זנוביס מחזיר את הזלוטים, סינוק מבין שהבסיס הזה הולך למות, הבסיס הזה מת, וזנוביס מצליח לעשות יופי של מוב. יופי של מוב בהחלט. אז זרגלינגס עכשיו כנראה יעשו את הזלוטים האלה, אבל הנזק כבר נעשה. סינוק בהחלט איבד הרבה מאוד כאן, גם את הבסיס, גם את הלארווה על הזרגלינגס, וגם את הזרגלינגס עצמם. כן, נשארנו עם מספר קטן. כן, זלוטים עם פלוס אחד לטק זה די טוב, שמעתי. בהחלט צדק, שמעת נכון ידידי היקר. עוד גייטווי בדרך לזנוביס. עכשיו זה יכול להיות הזדמנות טובה לעשות עוד נזק. When you're ahead, get more ahead, אמר טייסלס וארטוזיס. ארטוזיס, נראה. ארטוזיס. כן, ארטוזיס, כן. ונראה כאילו זנוביס מקשיב, הוא מוציא את הוורפריזם, הוא הולך גם על קולוסוס טק. אם יהיה פה קולוסוס דרופ, אני מקיא עליך. בקטע טוב. אני מקיא עליך ריינבוס. זה יותר טוב נראה לי, אתה מצחקק, אז הכל בסדר? אני מצחקק בשתיקה מוחלטת, אבל כן. כן, הוורפריזם פה בחוץ, אין יחידות עליה כרגע. שוב פעם, אוברסיר נכנס והוורפריזם בורחת. זה קרה בערך בכל משחק שסינוק היה פה היום, זה לא יומן. הנה, אבל הוא הולך לקלוט את זה, כן, הוא קולט את הוורפריזם הזאת. והוא מבהיר שהוא קולט אותה. הוא אפילו עוקב אחרי, הנה אני. אל תעשה לי דרופ, וזה די עובד כרגע. הוא יהרוג את האוברסיר הזה, הבסיס השלישי של סינוק עולה במקביל. הקולוסוס טק אבל קרוב, ויש לנו גם ספייר בתגובה מסינוק. כן, סטארקרפט הוא משחק של מודיעין, אני אומר את זה כל היום לכל הצופים החדשים שם בקהל, שם בבית. העובדה שסינוק מודע לאסטרטגיה של היריב שלו זנוביס מאפשרת לו להתכונן, וזה מה שיאפשר לו להתמודד עם זה בצורה טובה מאוד. אז המודיעין זה שם חשוב מאוד במשחק, אבל עדיין זנוביס ינסה להשתמש באופריזם עד כמה שאפשר, לא יבנה אותה סתם ויזרוק אותה אחרי זה לפח. כן, הנה הוא נכנס פה למיין, מנסה, הלינגים רוקדים מסביב ומפוצלים יפה גם. סינוק רגיל למצבים האלה, זה קורה הרבה בלידר שאתה בטופ מאסטרס. אנשים מאוד מאוד משתמשים בוור פריזמס, לא רק ווייטרה, הרבה אנשים. בזכות ליקוד הירו. בזכות ליקוד הירו בזמן האחרון, אין ספק, הכניס את זה מאוד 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 חזק. בינתיים אנחנו רואים ש... זנוביס מנסה להתרחב לבסיס שלישי, קולוסוס אחד בחוץ, וזה מפחיד לינגים. ומרין זה כל דבר אחר במשחק, חוץ מדברים באוויר. ומעניין מאוד עכשיו, סינוק הולך גם על מיוטליסקים, גם על שידוגים לרוצ'ז נכון לרגע זה. יכול להיות שהוא מתפרס טיפ טיפה יותר מדי, הכלכלה שלו לא במצב הכי טוב כרגע. הולי ספיין קולר וול.
אני לא יודע אם זה יסתיים בזמן. זה המון ספיין קרולרים. נראה כאילו זה לא יסתיים בזמן. סינוק לחוץ. זנוביס מגיע לכאן עם צבא, עם לא יותר מדי דמג' אוטפוט, חוץ מהקולוסוס. הקולוסוס אבל כבר הרס שני ספיין קרולרים. פורס פידים יפים מאוד. וורפין מהוורפריזם. המון סטוקרים. אבל אין פה, הסטוקרים לא בזווית כדי לראות על המיוטז, אבל המיוטז נופלות לאט לאט. וואו, זנוביס עושה פה כמויות ענקיות של נזק, עם כוח לא כזה גדול, בתזמון מאוד מעניין. התזמון הזה פשוט מצוין, סינוק עשה הרבה מאוד דברים בו זמנית, גם מתרחב, גם עבד על הכלכלה, גם ייצר מיוטליסקים, גם טכנולוגיה, והמצב הוא שיש לו כאן כוח מפחיד, בבסיס השלישי הוא כנראה יאבד אותו שוב פעם. שים לב לסופליי, הבדל ענק כבר. פשוט הבדל עצום, הספיין קולרים האלה לא יכולים לעזור כאן בצד, הוורפריזם מתפקדת בתור כלי לרינפורסמנט מיידיים, והבסיס השלישי של זנוביס מאחורי כל זה עובד בצורה מלאה. באמת מגיע לו כפיים על זה, אתם צודקים. צודקים לחלוטין. הו הו, זנוביס אומר, זה בהחלט כל הכבוד לו. אנשים, אני רוצה ממכם בקהל כפיים לזנוביס על התקפה מתוזמנת מצוין, שכנראה תיקח את המשחק הזה עכשיו ותשווה את הסדרה ל-2-2. 2-2 אנשים. ייקח לסינוק עוד כמה שניות להבין מה הוא עשה לו נכון, אבל המשחק הזה גמור וזה בסדר לחלוטין שסינוק לוקח את השניות הנוספות האלה כדי לחשוב ולהירגע. ג'י ג'י! ג'י ג'י! זנוביס תשווה את הסדרה, יש לנו משחק מספר 5! כל הכבוד חבר'ה. תתאים לנו פה סדרה מצוינת. גם משחקים ארוכים, גם משחקים קצרים.